מדי. אתה שנייה קצת מוטרד על הספסל הירושלמי, כשאליסון כבר מרחק 3 מטרים מהטבעת, 10 נקודות. מעמד בהרכב הגבוה שלה, אוקיי, או שגיא גודיס יתאים את עצמו וילך טיפה נמוך. אליסון כל כך קרוב לטבעת, 3 שלשות, אבל הוא די לבד. ירושלים צריכה לשמור, כי חוטפת סל בכל פוזשן, וברוב הפוזשנים, או בלא מעט מהם. הטקטית הכל בסדר, חילוף משולש, אבל מה זה משנה אם בריימו לא יוצא כמו שצריך? אנג'לו אליסון על הריבאונד, יש לו 2 לבנים כבר בפינה, אחד מהם זה טישמן, אבל הוא יזרוק לבד. מדויק! אתה יודע, זה נראה לך מובן מאליו שפלדין הוא זה שמחטיא את השלושה מהפינה, ודיאנג'לו אליסון שקולע פחות מ-30% הוא זה שדופק עוד שלושה? אנחנו בענייני המילטון לאריסון. מציע התקפה על חם, מחפשים את מונרו בצבע, זלמנסון משוחק יפה, אבל אריסון מגיע בקלות. דקה בתוך הרבע האחרון, אינו נקודות, אריסון, חצי מרחק, מחזיר את היתרון לראשון לציון. ראשון רוצה להחזיר אותו אליה. 8 שניות להתקפה של ראשון, אריסון עובר את אלי, אבל נחסם שם, זוכה בריבאונד, שם עוד 2.